עם 10, ושלישית ברשימה אגב היא סנט אתיאן עם 6. לא בטוח ש אמבפה חוזר, ביקש לסיים את העונה 35, לא ברור לי מה המשך הדרך שלו בגיל הזה. בא כדי לבקש סליחה מ... לא, הוציא אותו מחוץ לקווי המגרש. תלות שמגיע כאן אדום. תראה, וואו, וואו, וואו. אתה הקפטן. וואו, וואו. הרגל גם בצהוב, לעבר הקפטן. וואו, איזה תגרה. באמת, באמת.